עשרה ניסים נעשו לאבותינו במקדש. מעולם לא אמר אדם צר לי המקום שאליד מירושלים. כל האנשים שדיברו לפניי ידעו שהמקום הזה הוא אתר היסטורי. כאלה אפילו קראו לו האגן הקדוש. אני לא יודע אם אלה שזוכרים את ממדי ההיסטוריה הזאת ואת היותו של המקום הזה לא רק יחיד במינו, הוא הקדוש מכולם והוא החשוב מכולם והוא היפה מכולם ואין לו משל ואין לו אח ורע. ואת המקום הזה אי אפשר לפתור בפתרון הלא רציני הזה. יכול להיות שהתוכנית מצידו של אדריכל רוזנפלד היא יפה מאוד, אבל היא לא מספיק יפה בשביל המקום הזה. לא משום שהיא מכוערת, אלא משום שהיא באמת מזלזלת בעיקר הגדול הזה של ההיסטוריה היהודית והעולמית. לא רק שכל עיני העולם נשואות אלינו, עינינו של עצמנו נשואות אלינו. ואם לאלעד חשוב עניין הלאום שלנו, אז ערכו הלאומי של המקום הזה לא יכול לתת לרכבל הזאת לטייל כך מעל גי בן הינום ולפתור את התהום הזה. משום שעיקרה של התמונה הזאת היא שהעיר העתיקה והמקום הקדוש מוקף אותו תהום, אותו דבר שבא אחרי קריאת ים סוף בדרך אל המקום הקדוש. אי אפשר לעבור עליו כך במין מעוף כל כך קל, גם אם הוא נאה, אם הוא היה בחולון למשל. שם אולי זה היה מאוד מתאים. אני מסכים גם שיש בעיה גדולה בדרך אל העיר העתיקה. קודם כל, די ברור שזה לא פותר אותה, אלא אולי לזמן קצר, ואולי לכאורה, ואולי על חשבון חלק מהאוטובוסים. ברור גם שאת הבעיה האמיתית פותרים כאן בצורה לא רצינית ולא משגיחים על העניין. ערים עמוסות מאוד, כמו סיינה או פריז, לא נראות ככה. ואם לא נראות ככה, יש פתרון אחר, ואין שם שום רכבל מטייל באוויר. יש כל מיני פתרונות אחרים, ואני לא רוצה לפתור אותם. יש באמת אנשים שצריכים להשקיע קצת יותר מעוף, אבל אמיתי, לא כזה. מעוף אמיתי כדי לפתור את הבעיה הגדולה. אם המקום הוא המקום החשוב בעולם, גם לנו, ובוודאי לדורות שבאים אחרינו. וכפי שנאמר כבר קודם, אנחנו בזבזנו כמה נופים רציניים מאוד בירושלים. וכמה מאוצרותיה שהם גם כלכליים אגב, אבל קודם כל היסטוריים, אסתטיים ותיאולוגיים, דתיים. המקומות האלה, אנחנו לא שומרים עליהם מספיק טוב, ולא משרד התיירות יכול להיות אחראי עליהם. משום שהגלויה שצריכה להישלח מכאן, צריכה להישלח גם עוד 20 שנה, אחרי שאלה בקלות דעת כזאת, יעשו וי על הדבר הזה. זו תוכנית לא רצינית. מעבר לכך שהתמונה הזאת, שאנחנו רואים אותה, מגבעת התנך, מזרחה, היא מכוערת. לעבור מעל גיא בן הינום בדרך לעיר העתיקה כך, באותה תנועה, מעל המקום הזה, עיניי, הדבר הזה הורס את הנוף הזה. נקודת הצפית עליו היא לא מארמון הנציב או מהר הצופים, היא מהבוטו, היא מהמקום שבו אתה בא אל העיר העתיקה, המקום שאתה מגיע אליה, המקום היחיד שאתה באמת רואה אותה, איזה מכלול נופי. והמקום הזה פה בדיוק הם קובעים את הדבר הזה, והוא לא קטן והוא לא חולף, והנגיעה שלו בקרקע היא מסיבית מאוד. אני חושב שהעיר הזאת זכאית ליותר מחשבה, יותר משאבים, יותר תשומת לב, והרבה הרבה הרבה יותר אחריות. זאת לא אחריות על מקום שקוראים לו אגן העיר העתיקה, שקוראים לו האגן הקדוש. אם זה קדוש באמת...